אחד לא הצליח באוקוס פוקוס, זה יותר קשה בשביל הוושה, ולמרות הכל צריך... לא רק להוושה זה יותר קשה, לכל אלו, you know, כולנו הוושה בקיצור, כל אני זה, אני זה, זה סוג של מבלבל בקיצור. It's one family, it's one branch, you feel me? One people, one love, you dig. אז yeah man, זה לא רק קשה להוושה, זה... קיצור כבר, הבנתם אותי. אהבתי. Talk your shit, אור. Up next, יש לנו את בני בר קולין ואור ענניה. אם השיר לא מחפש. Let's get it. What's good? I mean, what's really good? YouTube, it's your boy. It's your homie. Man, it's your brother. KD, baby, back with another reaction video. Shuvi mode clip reaction, baby, you already know that. Them כבר יודעים את זה, man. Old clip, la playlist של 317 Val Visha, man. You know what I'm saying? Shout out to my brothers, man. My people, my sisters, man. My family. ושאר אלו לכל אלו... ושאר אלו לכל אלו שתומכים בערוץ, אני רואה את זה שמגיבים לי ו... תומכים, you know what I'm saying? I appreciate that, man. Big shout out to y'all, man. וחזרנו עם עוד קליפים, אתם כבר יודעים, אנחנו עושים back to back. You feel me, man? We putting in our work. אז השיר היום זה בני בר קולין ואור ענניה. אור, אני מכיר אותך, אתה מהקבוצת A-Shit, man, מאשקלון. אבל בני בר קולין, מאיפה אתה, אחי? עוד לא פעם ראשונה אני שומע אותך, עוד לא שמעתי את השירים שלך. שלחו לי את השיר, you know what I'm saying, I appreciate everybody that be sending me music, man. Big shout out to y'all, כל אלו ששולחים לי את הקליפים ש, you know, שאני רוצה לעשות, you know what I'm saying. תמשיכו בזה, you feel me? אז בקיצור, אני לא אדבר יותר מדי, man. בוא ניכנס לשיר, השיר נקרא לא מחפש, אז, you know, לא מחפש. בוא נראה מה אתה לא מחפש, מה אתם לא מחפשים, you know what I'm saying. Let's get it. אמרתי את השם נכון, בני בר קולין, כן, אור ענניה. Let's go. Yeah. One done. Yeah. לא מחפש, לא מחפש מהבית, אני לא מרפה, לא מרפה, מחפש סיבות, אני לא מוצא, משחרר את כל הזעם הזה, מה אתה רוצה? לא מחפש, לא מחפש מהבית, אני לא מרפה, לא מרפה, מחפש סיבות, אני לא מוצא, לשחרר את כל הזעם הזה, מה אתה רוצה? לשחרר את כל הזעם הזה, אני לא מבין מה יצא לי מזה, אני יורה, אני לא מפספס את העמודות, תזוז אותך, אני תופס, אני תופס, אני לא משחק, אני רק מנסה להראות לך איך, אני לא מנסה לשבש. All right. בני בר קולין, man, קודם כל ברוך הבא לערוץ, you feel me? אני שומע, אני ראית שאני לא עצרתי גם, אני מנסה לתפוס את הפלוא שלך, קצת להבין את זה, כי זה קצת שונה גם עם המבטא לעברית שוב, כי עכשיו שמעתי שיר באנגלית, ועכשיו כשאני משנה את זה קצת לעברית, זה הכל נשמע לי מוזר כזה. אז לא יודע, אולי אני צריך לשמוע את זה, אז אני אעביר אחורה ואני אשמע את זה שוב. אבל הגישה שלך, you know, בשיר אתה יכול לראות אם אתה אמין או לא בשיר ובמה שאתה עושה. You know, you gotta feel it. אז כאילו, זה, אני כן מרגיש אותך. You know, I feel what you say. You know, אז אני קצת, you know, I'm gonna take it back, bro. And let's go, man. Let's see what you talk about. ומחפש סיבות אני לא מוצא, לשחרר את כל הזעם הזה, מה אתה רוצה? לשחרר את כל הזעם הזה, אני לא מבין מה יצא לי מזה, אני יורה, אני לא מפספס את העמודות, תזוז אותך, אני תופס, אני תופס, אני לא משחק, אני רק מנסה להראות לך איך, אני לא מנסה לשבש, מתעקש על כל הקש, אל תהיה טיפש, בכל מקרה, אני כאן מוכן. מתחקש על כל הקש, אל תהיה טיפש. You know, watch out for the money, man, you know. הפלו שלך זה קצת שונה, בני, אבל זה לא רע, אני אגיד את זה, זה לא רע, וזה דווקא שיר טוב,
you know. You know, תמשיך עם השירים, תתפוס לך. איך אומרים? זה יתפוס. בקיצור, זה יתפוס. עם ההתמדה, you feel me? אבל תמשיך, אחי. אבל אהבת את המסר, איך שאמרת, you know, עם הכסף. כי הם חושבים שכסף זה הכל, אז אנשים לפעמים לוקחים את הכסף מאשר את האופורטוניטי לעשות את זה, ואולי בעתיד אתם יכולים סוג של להביא יותר כסף אם תתמקדו בעצמכם. לא כל דבר צריך לקפוץ אם משלמים לך לעשות זה, אז נראה לי זה מה שניסית להגיד, לא יודע. אבל let's go man, you know what I'm saying? בני, in the building, מה? עוד לך איך אני לא מנסה לשבש, מתעקש על כל הקש, אל תהיה טיפש. בכל מקרה, אני כאן מוכן, מנסים להראות משהו מוכר, שבארץ בגושי נמכר, כאן זה לא נגמר, ניפגש מחר. You know what I'm saying? גם אני מנסה להראות שבארץ יש לנו מוזיקה למופת, וצריכים להכיר את זה גם. You feel me? כולנו מנסים להגיע לאנשהו, וגם שתדעו, אני עוד מעט פותח... כבר פתחתי את הפודקאסט, אבל אני גם צרתי קשר עם כמה אנשים וזה כמה זמרים. אני הולך להתחיל לבוא אליכם לסטודיו וקצת נדבר על זה בפודקאסט, אז תהיה מוכנים לזה, אולי תקבלו הודעה ממני באינסטגרם של Who's Next Israel, אולי כן, אולי לא, אבל בקיצור אני בונה סוג של מערכת שנדבר על תוכן, על המוזיקה, על החיים. אז תצפו את זה, you know, it's coming soon. עובד גם על האתר שתוכלו גם לבחור שירותים שונים של הברנד שלנו, כי אנחנו יכולים, בקיצור, תהיו מוכנים להרבה, הרבה יוצא מזה. אני לבד עושה מלא את כל מה שנדון, אני בונה את האתר וזה סוג של, אני אוהב את זה. אני עורך את כל הקליפים, you know what I'm saying? I'm doing it all, you know what I'm saying? עוד מעט יהיה לי סוג של צוות שנוכל להפיק את כל מה שאני רוצה לעשות, אז מובן, כמובן אני לא אהיה לבד עם זה, אבל בקיצור, אני בא אליכם, כל הזמרים שאני מדבר אליהם, אני אולי נשב ונדבר, אז Who's Next Israel Podcast, תירשמו לפודקאסט, Who's Next Israel Podcast.com. You know, check it out, man. אז בוא ניכנס לקליפ. Feel me, let's go, man. בני! בארץ, בגושי נמכר, כאן זה לא נגמר, ניפגש מחר. כל יום אני קם, עובד לא נשבר, שום חבר לא מוכר וגם לא מחר. שיט הזה כן תופס, אף פעם לא נגמר. משקעות על הבר, מפוצץ את הבר. זה כן תופס, אם אתה מתמיד בזה, ואם אתה מאמין שזה יתפוס, זה יתפוס. כי אתה אומר שזה יתפוס. מי יגיד אחרת? אני מחכה. זה כן תופס, אף פעם לא נגמר. משקעות על הבר, מפוצץ צבר. בוא תסביר להם, אומר איי שיט, זה חזק בהם, זה כבר נגיש להם, זה לא נגיד שלהם, מנסה להדגיש, להעביר להם. בוא תסביר להם, אומר איי שיט, זה חזק בהם, זה כבר נגיש להם, זה לא נגיד שלהם, מנסה להדגיש, להעביר להם. יש לי יד ולמרות הקושי לא מרפה, הם לא יודעים הרבה וכל אחד נהיה פרשן, ויש דברים שאפשר לפתור רק עם הפה. כולם משחקים באש עד שרואים תמרות עשן, שקט באולפן שהוא מתכנס בתוך עצמי, שופך את האמת, מה שבטוח זה מצמי. לפני שתרדוף את הכסף, תתעסק בעשייה, צברתי ורסים לשנים, וזה לפני העון עצמי. בתים יציבים הם בלוקים, לא מחפש. אוקיי, חיכיתי לראות כי קצת נראה לי שלא הייתה על הביט קצת, אבל שמעתי ש, you know, אז בקיצור, זה פלו קצת שונה, you know. לפני זה גם לא ידעת את השם שלך, אני אפילו לא אשקר, אבל הפלו שלך, אחי, you know, so you speed it up, אהבת את הקצר שלך, תנשום אחי, תנשום, אבל... You know, you got it, man. Let's get it though. I like it. יש לי מנסה להדגיש, להעביר. יש לי יד ולמרות הקושי לא מרפה. הם לא יודעים הרבה וכל אחד נהיה פרשן, ויש דברים שאפשר לפתור רק עם הפה. כולם משחקים באש עד שרואים תמרות עשן. שקט באולפן שהוא מתכנס בתוך עצמי. שופך את האמת, מה שבטוח זה מצמי. לפני שתרדוף את הכסף, תתעסק בעשייה. צברתי ורסים לשנים וזה לפני העון עצמי. בתים יציבים הם בלוקים. לא מחפש הצעות, יש בסטוקים. לא שתף פעולה עם רודפי תהילה. הם מקבלים ממני בלוקים. אומרת שלי ללא בקים. מוציא את הכל על התי. Talking his shit too. You talking your shit, Ben Adam. אני רואה מה שאתם עושים פה
כולם מוצאים את הקליפים, and they talk and they business, you know what I'm saying? אני רואה את זה, תמשיכו, תמשיכו, תוציאו את כל מה שאתם יכולים להוציא, אבל שאיכותי, שלא יהיה סתם, you know, תוציאו משהו כמו צריך, ורק הצלחה לכל אלו שבאמת מתמקדים במטרה וביעד שלכם. תעזרו לי, אתם רואים שקשה לי עם העברית, אל תצחקו עליי. Don't be laughing at me, man. I'm going to fuck out. Get your money on this, man. Or, man, get it, man. Talk your business, man. Let's go. And if not, if you're watching the clip and you haven't seen it, what's your point? It's a little weird. אוקי, לא מחפש הצעות, יש בסטוקים, לא משתף פעולה עם רוצה תהילה. אני אגיד את זה, let's take it back a little more, כי הם חושבים שאנחנו מחפשים, you know, יש לי מלא, כאילו, בקיצור, אני לא אדבר יותר מדי, let's go man, אבל כמו שהוא אמר. כסף תתעסק בעשייה, צברתי ורסים לשנים וזה לפני העון עצמי. בתים יציבים הם בבלוקים, לא מחפש הצעות, יש בסטוקים, לא משתף פעולה עם רוצה תהילה, הם מקבלים ממני בלוקים. אומרת שלי ללא בקים, מוציא את הכל על הטייקים, סביבי יש מלא אינטרסים, מיקס של הכל עם טיפם זה, הם לא יקבעו את האש, אף אחד לא הצליח באוקוס פוקוס, זה יותר קשה בשביל הוושע. אף אחד לא הצליח כמו הוקוס פוקוס, ככה הם חושבים לפעמים. שככה, פאו, הצלחת. No, you gotta put in that work. אבל זה צריך לראות ככה. כי זה לא יראה מעניין. You know, that's fucked up, man. אבל זה אמיתי. Let's go, man. הם לא יקבעו את האש, אף אחד לא הצליח באוקוס פוקוס. זה יותר קשה בשביל הוושע, ולמרות הכל צריך... לא רק להוושע זה יותר קשה, לכל אלו, you know, כולנו הוושע בקיצור, כל אני זה, אני זה. זה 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 סוג של מבלבל בקיצור. It's one family, it's one branch, you feel me? One people, one love, you dig? אז yeah man, זה לא רק קשה להבש, זה קיצור כבר, הבנתם אותי, אהבתי, talk your shit, oh. אשע, אף אחד לא הצליח באוקוס פוקוס, זה יותר קשה בשביל הבן. איך שאמרת, אוקוס פוקוס. לפעמים כששונים את המשנים את האנגלית לעברית, זה נשמע קרייזי. אף אחד לא הצליח באוקוס פוקוס, זה יותר קשה בשביל הוושע, ולמרות הכל צריך לשמור על פוקוס. אני לא מחפש את מה שלא תורם לי, לא מרפא, זה מנפה הכל ממני, זה סטטוס קבוע, רב כל השבוע, ריספקט טו דה יאנגסט, טמניה ובן. לא מחפש מהבית, אני לא מרפא, לא מרפא, מחפש סיבות, אני לא מוצא, משחרר את כל הזה. אהבתי איך ש... מה? היי, מה? The producer. The producer, אהבתי מה שעשית. בבבבאום. מהבית אני לא מרפא, לא מרפא, מחפש סיבות אני לא מוצא, משחרר את כל הזעם הזה, מה אתה רוצה? לא מחפש, מהבית אני לא מרפא, לא מרפא, מחפש סיבות אני לא מוצא, לשחרר את כל הזעם הזה, מה אתה רוצה? אתה רוצה בקיצור? יאי, רדי? לא, לפעמים כששומעים משהו בפעם ראשונה, הכל יישמע לפעמים קצת מוזר, you know, עם הכל וזה, צריכים קצת to get used to it. אז תמשיך בכל הכוח, man. You know, אהבתי את הנושא, you know, וזה הכי חשוב. ו-the deliverance, איך שאתה deliver the song, זה גם חשוב. אז רק הצלחה לך, בני, ענניה, man, keep going, man. ואם לא ראיתם את הקליפ הזה, הווידאו המקורי יהיה בלינק למטה, man. Check it out, and random numbers up, man. תבדקו אותו ותעלו להם את המספרים. You feel me? ואם זה פעם ראשונה שאתם בערוץ, פעם ראשונה שאתם רואים את הקליפ שלי, תירשמו עכשיו ומיד לערוץ הריאקשן הכי חזק בעולם, במדינה. וביקום, you feel me? אתם רואים אותי עם החולצת נסה? ביקום, man, I'm telling y'all, y'all gotta stop playing. בקיצור, זזתי, שולח לכם 1,100, אני אומר 100 לפעמים, עכשיו אמרתי 1,000, אז 1,000, ברכות, peace.